טוב. קיבלנו מלא כרטיסים חדשים של אנשי הכניסה, צריך פשוט למלא אותם. איך שזכית אינו, על הזהב. כיף, עכשיו חזרתי מספרד. נהים. היה כיף. הלכת מה הפעם את הילה שלו? לא. באתי, התחרתי, הלכתי, זה מה שזה היה. מה את עושה? היא עושה אישורי כניסה, עונה לטלפונים, מה שהמפקד אומר שיש לעשות באותו יום. הימים של לינוי אשרם עמוסים וארוכים, אבל הבסיס היא מגיעה לשעתיים בלבד. איזה חיילת היא? מצטיינת. בקושי רואה אותה פה, אבל כן, כל אחד היא בחול. פתאום היא מטסה, זה פתאום נעלמת. עכשיו מה שם? לא, לעולם היא לא הייתה בעשר בבסיס, כאילו, עשר זה די. כולם כשאני הולכת אומרים, מה, זהו? תתנות להם, כן, חושבים שאני הולכת הביתה, אומרת להם, לא, אני הולכת לאימון. זה בעצם אותו דבר, אה? זה משמעת פה, משמעת שם, את כבר רגילה. כן. יש משמעת בכל מקום כמעט שאני נמצאת בו. בשנה האחרונה כבר אפשר להגיד שלינוי אשרם היא המתעמלת האומנותית הבכירה של ישראל. היא כותפת מדליה אחרי מדליה. מדליה היסטורית לישראל, בקרב רב, לינוי. באליפות העולם היא עשתה היסטוריה ישראלית וזכתה בשתי מדליות ארד. לינוי אשרם from Israel. ובסבב גביע העולם היא מדורגת במקום הראשון. התקווה למדליה אולימפית בהתעמלות אמנותית נעוצה לחלוטין בבחורה הזו. כדי להגיע להישגים המרשימים האלה היא עובדת קשה, קשה מאוד. מתאמנת 8 שעות ביום, 7 ימים בשבוע. 3, 4, 5, 6, 7, 8, בטן בפנים. יותר עם הגל, שתשתמשי בכל החלקים של הגוף. מה זה בשבילך המאמנות? זאת כמה הן משמעותיות בחיים שלך? הן מאוד משמעותיות בחיים שלי. אני יכולה להגיד לך ש... אני רואה אותם יותר מאת ההורים שלי. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, פדה בורט, פדה בורט, פסה פליה, פירואט, ולסיים. ועד כמה הן קשוחות? יש פה משמעת באמת מאוד קשה, זה... בכל זאת זה ענף של רוסיות ושל... יש פה משטר חזק. כתפיים למטה, כתפיים למטה, גב יותר מהר. כן, תראי לי כתף, צד שני, כבר, תתחילי כבר. כל מה שהן אומרות, אני באמת חייבת לעשות. נגיד, אם אני לא מצליחה משהו, קצת מתעצבנות וכועסות. קדימה. אחרי שאת תופסת שם יותר פנים, יותר עיניים, להסתכל לכאן. גם אחרי שאת תופסת את הריס, פנים, רוצים כל הזמן לראות את הפנים שלך, תקני את זה. זה קודם כל משמעת. בלשמור על תזונה נכונה, בלהגיע לאימונים בזמן, בלעשות את מה שמוטל עלייך בזמן האימון. אם המאמנת אמרה 100, עושים 100, אם המאמנת אמרה 20, 20, 20, לעמוד בתוכנית. הרבה דרישות, אני לא מבטלת לאף פעם. הכל אני דורשת. המאמנת היא המפקדת, לא רק על המשטח, אלא גם בחיים. צמודה ללינוי ובודקת כל דבר שהיא עושה, וגם כל דבר שהיא אומרת. רגע, שנייה. לנה, תני לנו, בבקשה. אני רוצה לשמוע. לא, אני רוצה שהיא תדבר חופשי. אני מרנה, אבל אני יכולה לדעת פחות או יותר שמות. אני יודעת על מה לא לענות, בסדר. שומרים עלייך פה ב... נכון, כי זה מילה אחת לא במקום ו... כן, בענף התובעני הזה יש נושאים שמעדיפים להצניע. אחד מהם הוא התחרות בין הבנות. תמיד יש את השמועות האלה שכדי להרוס אחת לשנייה, אז מלשינים על כל מיני דברים. את כמה בספורט הזה זה דבר שאת רואה או שחווית? אני כן רואה את זה לפעמים אצל אחרים. שמה? שאולי היא אומרת משהו בשביל לפגוע במתעמלת אחרת. אבל אני באמת לא מתייחסת לזה, אני מסתכלת רק על עצמי. ורק על מה שאני עושה, ולא מסתכלת. מה אפשר להגיד בשביל לפגוע בסיכויים של מישהי? אני מעדיפה לא להיכנס לזה. למה? כי... לא יודע. כי זה לא נעים. כן. אבל זה קיים. סוג של. סוג של. כן, יש נושאים שקשה לדבר עליהם, אה? בתחום הזה, בספורט. כן, שגם לא כדאי.
חוץ מהתחרות המתמדת ושגרת האימונים המפרכת, יש עוד סוגיה שלינוי מתמודדת איתה יום-יום, סוגיית המשקל. בערב למשל אסור לה לאכול את הירקות, היא חותכת למחר בבוקר. איפה עגבניות? הכנת לי בשר למחר? לא, עוד לא, אני אכין. אני בדרך כלל קם מוקדם מוקדם בבוקר כדי להכין לה את ארוחת בוקר ואת ארוחת צהריים. מה בתפריט? אני מכין לה דגים, כמובן בתנור, נעשים בצורה מאוד מאוד מסוימת, ללא שמן, ללא כלום. פחמימות זה לא בא בחשבון, אבל... בכלל? בכלל. אני נשקלת כל בוקר, בשביל עצמי. כן, והמאמנת מדי פעם גם שוקלת אותי כדי לראות את מצבי. כי בעצם בתחום הזה עושים הרבה קפיצות, הרבה תזוזה על המשטח, אז... כל גרם נוסף וכל קילו, זה רק יכול לגרום ליותר פציעות. יש את הרגעים האלה, נגיד שאני יושבת בבית בארוחות שישי, ואני רואה את ההורים שלי ואת האחים שלי, וכולם כאילו אוכלים מה שבא להם, ונהנים, ואני רואה שאולי, כאילו, אם לא הייתי בהתאמנות, גם אני הייתי יכולה לאכול מה שבא לי ולעשות מה שבא לי. אבל עוד פעם, אני בונה, אני עובדת מאוד קשה בשביל להשיג את כל מה שאני משיגה. אז אני לא אתן למשהו קטן לשבור אותי. לא, יד אחת, אבא. לא כל דבר זה שתי ידיים. זה החליק לי. מזל ששמתי את היד, לא הייתי שמה את היד זה בחלף. פה אני שמעתי... כל השופטות רואות הקטנות האלה? כן, בטח, זה לא נחשב. בנימון לאימון היא גם טסה לתחרויות בעולם, והמשפחה שלה רואה אותה בעיקר בטלוויזיה. כמו אצל רוב הספורטאים, גם אצלה, הכל התחיל בחוג שהפך עם הזמן לקריירה. היא גדלה בבית שיודע מה היא משמעת, עם אבא איש צבא, ואימא שהייתה בעבר מתעמלת קרקע. מגיל שש הם מלווים, תומכים, מסיעים, עושים כל מה שצריך כדי שהילדה תצליח. יש לי בעיה, כן, עם זמני, ואני... כאילו קבענו שעה... רוצה שפה לתקתק, לשר, בבית. כן, נגיד היום, 6:30 עדיין הייתי בביתה. אז הוא אומר לי, את אמרת שאת ב6:30 יצאת. אז אני אומר, אז מה? לינוי, את אמרת שאת קמה ב6:30, תקומי. וזהו, בערב, הוא אומר לי, נגמר מוכר, לכי לישון. את לא אבא, די, עוד קצת, תן לי עוד קצת. חייבים לעזור, בלי תמיכה, בלי הדחיפות ל... הלאה, את יכולה, תמשיך. אין סיכוי שילד פשוט לבד, לבד, לבד יצליח. זה שאני מסיעה אותה ורצה מפה לפה, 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 זה סוג זמן האיכות שיש לי איתה. זה הזמן היחידי שיש לי, על הסעות האלה, זה הזמן האיכות שיש לי עם לינוי. האם אנחנו גם רוצים את זה? הוא לוקח אותי לוינגייט כל הדרך, אני רק רוצה לנוח כי עוד מעט יש לי אימון, והוא כל הדרך מדבר איתי, מנסה לחקור אותי מה היה כל היום. זה כל זה מדליות של חול שקיבלתי. עכשיו אם תגידי לי מה זה מכל דבר, לא בטוח שאני אדע כל דבר מאיזה תחרות, זה רק אם רשום ממש על המדליה. אין מקום להכל, אה? לא, כבר לא נכנס. הגביע האחרון שקיבלתי הענקי הזה לא נכנס לשום מקום. ויש לי מתחת למיטה בחדר של אחותי את המדליות של ישראל. הקופסה הזאת כמעט נשברת מרוב שזה כבד. וואו. פה יש עוד מלא. אלה הם בעיקרון מישראל. כל הקופסה הזאת מפוצצת. את יכולה להגיד לי בערך כמה מדליות יש לך? נראה לי מעל 300. יש פה מלא כתבות. יש פה כל מיני דיפלומות שקיבלתי, תעודת הוקרה. ותעודת בגרות? כעיקרון יש לי תעודת בגרות חלקית, כי לא הספקתי לעשות את כל הבגרויות, אז יש לי רק חצי. היה לי מלחמות מאוד גדולות עם המאמנות. עד יודע לפרט השנות. כדי שהיא תהיה בבית ספר ותמשיך ללמוד. בסדר? מלחמות מאוד קשות. לוקח אותה ב-10 בלילה למורה פרטית ומורה פרטית. בשבת למורה פרטית. שבתות, כאילו, באמת. והיא עשתה חצי בגרות. עד שלא הפנמנו שוואלה, אפשר להשלים את זה אחר כך. אנשים באים ואומרים, היא פספסה את הילדות שלה. אני לא חושב, אני חושב שהיה לה ילדות מקסימה באימונים, עם החברות שלה בתוך האימונים. אנחנו לא באנו ללחוץ עליה. זה לא בגלל שאני הייתי ספורטאית, ויגידו בגלל שאני הייתי ספורטאית, אז את רוצה, זה החלום שלך, זה לא החלום שלה, זה ממש לא בא מהכיוון הזה. אנחנו, עם כל הילדים בבית, דוגלים בזה שהילד בוחר משהו, אנחנו נתבוך בו לכיוון וננסה לעזור לו להשיג את המטרה שהוא בוחר בה. זה דורש המון, אם זה לוותר על... בית ספר, לימודים, לוותר על המשפחה. אולי כן הפסדתי חלק מלהיות באמת ילדה, אבל אני יודעת שאני עושה משהו שילדות אחרות לא עושות. זה כבר קרה לנו, נו די עם הטעות הזאת. תתרכזי לפני שאת עושה. גם
את יכולה לעבוד בכל הכוח, את בדיוק עושה שני קטעים וסיימנו. תעבדי בסבלנות. אני יודעת שאתה יפה כבר, אבל אין מה לעשות. טוב. ריכוז. בעוד כמה ימים היא תצא לאליפות אירופה, משם תמשיך לאליפות העולם, ואז נשאר החלום הגדול, האולימפיאדה בטוקיו. יש בה משהו בלתי מתפשר. לא אכפת לה המחיר ומה היא מפסידה בדרך. בשבילה, קיימת רק התקווה לזכות. אני פייטרית, ואני מאוד אוהבת להילחם ובאמת לתת את כולי במשטח, וכמו שאומרים, קשה באימונים, קל בקרב, ואימא שלי חושבת שאני מאוד דור. למה? כי אני, איך שאני מביאה הישגים, ושאני באמת עושה דברים שבנות אחרות בכל העולם לא עושות. מה את חושבת? אני חושבת שכן, שאני סוג של וונדר וומן כזאת.